מכבי תל אביב פוגשת את הפועל אילת. הפועל אילת שחוזרת לליגת העל שלנו. מזכיר לכם שאם מדברים על מסורת והיסטוריה, יש לקבוצה הזו מאילת היסטוריה יפה מאוד. היא הצליחה אפילו להגיע לשמינית גמר היורו-קאפ, שהוא הודחה על ידי פנאתינייקוס. הולמן מניח את הכדור הזה יפה מאוד, סל בעבירה, הסל של סקוטי הופסון. היה עם פנאתינייקוס כאשר הדיחה את מכבי בסדרת ההצלבה ברבע הגמר 3-2. אילת משחקת על הנמוכים של מכבי עם הנמוכים של ללה לופוס, עכשיו על מורן רוט שיחקו. הצד שני זהו לוגן. הכדור הזה לאליהו. אליהו על קו הבסיס, מוציא את זה החוצה. אסיסט יפה, זה סל מצוין של דיוויד לוגן. רוט עם הכדור. האמת, לראות את רוט בצהוב זה מאוד מאוד מוזר. כן, אבל זו הייתה החלטה לא טובה שלו. אבל פרימן עם הכדור. השאלה אם עודד יטיל על אחד מהזרים לשחק רכז, כדי שהוא צריך להחליף את... איזה חור בהגנה. לא, העזרה של הפיק אנד רול לא מספיק טובה. עוד כדור אחד פנימה, כמו קודם, הפעם זה לא נכנס, אבל נוסע כדור טובה. מנגד אליהו שם לבד, שם את הכדור וגם סופט עבירה מיאנקר. זהו הופסון. על הבאזר, מחטיא את הזריקה שלו ומכבי רצה מהר קדימה עם אוחיון ופניני. איזה כדור מכניס פניני לאוחיון, כדור חכם ויפה. כן, במקום ליאור, הנה לחץ של מכבי. חטיפה של שרמדיני. בחוץ, אוחיון, מחוץ לקשת, ויש לו את הגלושה הזו. וזהו פסק זמן. ניתן ליוגב אוחיון את הריבאונד. כדור פנטסטי. ג'יימס לפנים, סל ועבירה. אסיס גדול של אוחיון. צריך לזרוק. זרק. זרק וגם הכניס. יפה. אז זו נקודת אור קטנה. כל ששחקני מכבי באו בלי הסטופקס על הנעליים. כמה הם מחליקים? הרבה מחליקים פה. וואו, יפה מאוד של אוחיון. תשמע, הוא גיוון את המשחק שלו, הבחור הזה, חבל על הזמן. כאשר פרימן מקבל את הכדור עכשיו. הולך פנימה לאופסון. צהל ועבירה. אסיסט יפה של אוסטין פרימן. הכדור של יוגב אוחיון. 42-35. יופי. יופי של כדור. גדולה של פניני. גם אתה יד. בוא נסתכל לאסיסטים של פניני. הנה, לוגן. מגלגל את הכדור הזה פנימה. שלושה יפה מאוד של לוגן. הופסון, עושה לי דברים קשים כאן. הוא נראה לי די עייף. מקבל עכשיו את קיינר מדלי. התקפה טובה, הנעת כדור טובה של הופסון, ושלוש נקודות של פרימן. זה נתן ליאנגר לזריקה, יאנגר על השמירה, זורק וקולע שלוש. פרימן עם 13 נקודות, ועכשיו לוגן, חופשי, וצונף. לוגן עומד על 12 נקודות, יש לו שתי שלשות. מפרגנים, מפרגנים, ואליהו. בסוף גויאבה. אוהו. פרימן, כל הדרך. לא מצליח להניח את זה, אתה לא מאמין שזה קורה. ניני מצד שני עושה את זה כמו שצריך. מפני שפה היה פרגון. הפעם הוא גם מוסר, אבל להיקמן. אליהו מגיע בטריילר. יחסים בין מכבי לכל קבוצה, כאשר מכבי לא בבעיות גדולות וכאשר היא באה מרוכזת. שואו טיים. לא, סידרו להיקמן את השתי נקודות הראשונות במשחק, היו לארג'ים איתו. היו לארג'ים. והמשחק נגמר ב-86, מכבי 63, הפועל אילת.